אוקיי, אז אנחנו מסתכלים על התרשים לפנינו. קודם כל אני רוצה להסביר רגע את התרשים. יש לנו מסלולים של קווי אוטובוס העוברים במהלך היום בתשע תחנות ברחבי העיר. יש לנו את העמודות שמציינות את תחנות המוצא, והשורות מציינות את תחנות היעד. הרקע של כל משבצת מציין את מחיר הנסיעה. והמספר שמופיע בכל משבצת מציין את מספר הדקות, נניח כאן יש לנו ממוצא 4 ל-6, מספר הדקות הוא 7 דקות, אוקיי? והנקודות מציינות את מספר הפעמים בשעה בהם עובר אוטובוס בתחנה, אז יש לנו 4 פעמים בשעה במקרה של מ-4 ל-6, אוקיי? האוטובוסים מגיעים בהפרשי זמן קבועים, וזה יכול מאוד לעזור לנו בשאלה הזאת. אז בואו נסתכל על דוגמה, בנסיעה מהתחנה מספר 2 לתחנה מספר 4, מחיר הנסיעה הוא 4.90, כיוון שמדובר בפס אלכסוני, אז אנחנו מסתכלים על המחיר וזה 4.90, אוקיי? ואז אומרים לנו משך הנסיעה הוא 10 דקות, זה בדיוק המספר שנמצא בתוך הריבוע, והאוטובוס עובר פעמיים בכל שעה, כי יש לנו שתי נקודות. ועכשיו בואו נקרא את השאלה. בשעה 9 עולים על האוטובוס 10 אנשים הנוסעים מתחנה 8 לתחנה 2, ואז על כל אוטובוס נוסף שנוסע מתחנה 8 לתחנה 2 עולים 10 אנשים יותר מהפעם הקודמת. משמע, כל פעם שמגיע אוטובוס נוסף יש לנו 10 אנשים יותר, כלומר 10, 20, 30 וכן הלאה. בואו נראה כמה פעמים הוא עובר. כמה אנשים נסעו מהשעה 9 עד השעה 10:05. אוקיי, אז קודם כל אני רוצה שנדגיש לנו את עניין 10 אנשים יותר, שלא נשכח, ובואו נראה מי הוא האוטובוס הזה שנוסע מתחנה 8 לתחנה 2. אוקיי, אז אני אסמן לנו אותו כאן, שנשים לב שאנחנו לא מתבלבלים, אז הנה האוטובוס מתחנה 8 לתחנה 2, יש לנו את האוטובוס הזה, ואני רואה שהוא לוקח 13 דקות, הוא עובר 4 פעמים בשעה. אוקיי, ואומרים לי כמה אנשים נסעו מהשעה 9 עד השעה 10:05. משמע, אני יודעת שהוא עובר ב-9, ואז הוא גם יעבור ב-9:15. הוא בעצם עובר כל רבע שעה, כי הוא מגיע 4 פעמים בשעה. ואז ב-9:30, 9:45, וב-10. אלו האוטובוסים שעוברים 4 פעמים בשעה, סך הכל יש לנו 5 אוטובוסים. אני יודעת שבשעה 9 יש 10 אנשים, ב-9:15 כבר 20 אנשים, כל פעם אני צריכה לעלות פלוס 10, ב-9:30 יש לי 30 אנשים, ב-9:45 יש לי 40 אנשים, וב-10 כבר יש לי 50 אנשים. סך הכל אני רוצה למצוא את מספר האנשים שנוסעים בממוצע בכל אוטובוס. אז יש לי 50 ועוד 40 ועוד 30 ועוד 20 ועוד 10 לחלק ל5 אוטובוסים. אוקיי? יש לי 5 אוטובוסים סך הכל שעוברים. יוצא לי 150/5, ולכן התשובה היא תשובה מספר 4, 30. אוקיי, אז עשיתי את מספר האנשים שעולים על כל האוטובוסים ביחד, לחלק ל5 אוטובוסים סך הכל.